בית הכנסת שלנו זה מרכז היישוב, גם פיזית וגם רוחנית. אנחנו נמצאים פה סמוך ונראה לציפורי. בלי ציפורי, בלי מה שקורה בציפורי, אין עם יהודי. ובלי מה שקורה בציפורי, אין גם בר מצווה. ניתן לכם קצת הרגשה איך חיו אבותינו בגליל, בזמן שהם חתמו לנו את אותם 6 ספרים שמשפיעים כל כך עד היום על חיינו. נזמין 2 מתנדבות עכשיו. 2 מתנדבות יפות. אחת מהן קוראים לה ברכה, ציונה סליחה, ולשנייה קוראים מחיאות כפיים. ולשנייה קוראים פלורה. בבקשה פלורה לה. אני מדבר איתכם טיפה על הבית הקדום. חבר'ה, הם יושבים פה, אוכלים פה, שותים פה, משחקים פה. זה בית לכל דבר בעניין. כל המוץ עף באוויר, והגרעינים מכיוון שהם כבדים נוף. ואז יש לי הרמה שגרעינית שאני יכול לקחת ולטחון אותה. וכשאני טוחן אותה, אני מקבל את הכה. מערב את הכה מחיר המים, אני מקבל את הבא. אוכל שהוא יוצא ממצרים, אין לו זמן להכין את זה. אלה המצות האורגינליות.